ערב טוב. בשמי ובשם המשפחה כולה אני רוצה קודם כל להביע תודה אישית לכל אחד ואחד מכם על שהגיע לערב המיוחד הזה לזכרו של אבא. תודה מיוחדת לכל חברי המשרד הרבים לא רק על נוכחותכם כאן אלא גם על האהבה והתמיכה הנאמנה שנתתם לי לאורך כל תקופת השלושים, תודה רבה לכולכם. הנביא אלישע, בזמן הסתלקותו של אביו הרוחני, אליהו, הוא צועק את הצעקה הידועה: אבי אבי, רכב ישראל ופרשיו. מה פשר הדימוי הזה, למה לרכב, למה לפרשים, מה זה הכפילות, רכב ישראל ופרשיו? אז ראיתי לאחרונה הסבר שמחדד את הנקודה הזאת רכב הוא דבר שנותן לאדם התפקיד של רכב הוא תמיכה הוא הגנה הוא החיבוק המעטפת שמסביב הוא לא מוביל את האדם הרכב לא מוביל אבל הוא נותן, הוא נותן לאדם את כל המעטפת את, את כל ההגנה תחושת ההגנה הפרש לעומת זאת הוא מוביל הוא מכוון, אין לו את הפונקציה הזאת של ההגנה והתמיכה, אבל יש לו את ההכוונה, את ההובלה. ומה שאלישע אומר על אליהו, הוא מגדיר אותו כרכב ישראל ופרשיו. אליהו שימש עבור עם ישראל את שתי הפונקציות האלה. הוא היה יד מכוונת, יד תקיפה, אבל גם ידע לספק את אותה מעטפת, את אותה הגנה. רכב ישראל ופרשיו התחושה הזאת כלפי אבא כמי שמילא את שני התפקידים האלה רכב ופרשים זו תחושה שכולנו במשפחה הרגשנו כלפי אבא הוא היה מבחינתנו לא רק יד מכוונת אלא גם סיפק את המעטפת כולה לא רק אנחנו במשפחה הרגשנו כך, כל לקוח, כל אדם שהגיע לבקש עזרה, אז הוא קיבל את העזרה לא רק בסוגיה הספציפית שלשמה הוא הגיע, לא רק את הכיוון וההדרכה מה תעשה כאן ומה תעשה כאן, זאת הייתה רק פונקציה אחת, פונקציית הפרש, הוא פתאום הרגיש שיש לו גב, הוא הרגיש הנה יש עכשיו, יש לי עכשיו את המשען, אני לא לבד ואני שמעתי את זה מכל כך הרבה גם, גם במהלך חייו ועוד יותר במהלך השבעה והשלושים. הפרשה באופן סמלי פרשת השבוע שנקרא בשבת הקרובה היא פרשת ויצא יעקב. רש"י במקום כבר שואל את השאלה המתבקשת למה הזכיר יציאתו הרי מה שמעניין אותנו המידע שרלוונטי לנו זה להיכן יעקב הולך, המשך הפסוק ואלה חרנה מה הוא עשה בחרן, להיכן הוא ברח, את נישואיו לרחל ולאה, למה הזכיר יציאתו? אומר רש"י היציאה שמתוארת כאן בפסוק היא לא רק יציאה במובן הפיזי, במובן הטכני, זאת יציאה במובן הרבה יותר עמוק כל זמן שיעקב בעיר אומר רש"י הוא הודה הוא זיווה הוא הדרה כיוון שיצא מן העיר פנה הודה פנה זיווה פנה הדרה ואני חושב שהמילים האלה פנה הודה פנה זיווה פנה הדרה הן מתארות היטב קודם כל את תחושת היתמות שלי ושל המשפחה כולה ולא רק שלנו אלא כך, כך אני מאמין וחש תחושת היתמות של הציבור כולו. איבדנו כולנו גם איש אשכולות ברמה הציבורית הכללית וגם ברמה האישית והמשפחתית אבא סבא ובעל כל כך אוהב וכל כך תומך. אבל לצד זה אני רוצה גם, גם לצאת מכאן עם מסר שיש בו יותר נחמה ועידוד ותקווה. חז"ל אומרים במסכת תענית יעקב אבינו לא מת יעקב מבין כל שאר הדמויות והאבות בתנ״ך הוא האב היחיד שלא לא נאמר לגביו המילה המפורשת מיתה נאמר ויאסף אל עמיו לא נאמרה בו מיתה ומכאן אומרים חז"ל יעקב אבינו לא מת חז"ל באמרה הזאת כמובן לא מתכוונים לכפור בפטירה בעובדה ש, שיעקב אבינו נפטר פיזית אבל יש כאן מסר הרבה יותר עמוק יעקב אבינו לא מת במובן הזה שכל זמן שמורשתו קיימת כל זמן שעשרת השבטים שעם ישראל חי וקיים יעקב אבינו לא מת הוא חי לנצח במובן הזה כל זמן שמורשתו של אדם קיימת הוא ממשיך לחיות אבא השארת לי לכולנו באמת מורשת אדירה שניתן אני חושב לתמצת אותה ככל שבכלל ניתן לחשוב על איזושהי אפשרות לתמצת אותה במילותיו של הנביא מיכה עשות משפט ואהבת חסד ואצנע לכת עם אלוקיך קשה לתאר במילים את אהבת האדם שקרנה ממך את החמלה האינסופית כלפי כל אדם באשר הוא אדם ומעל לכל זה תעצנה הלכת, את הפשטות והצניעות למרות כל הפסגות ולמרות כל עולמות הדעת שלהם זכית להפליג ולהגיע. אנחנו, הילדים, הנכדים וכל המשפחה מבטיחים להמשיך ולשמר ולטפח את המורשת הזאת ואני מאמין ובטוח שעם השנים אנחנו נוכל להסתכל לאחור, להביט לאחור ולומר לעצמנו עוד אבינו חי בקרבנו ובתוכנו. והמסר האחרון שאני רוצה לסיים איתו את הערב הזה מבחינתי הוא נוגע לא רק לאבא אלא גם לאמא שנמצאת כאן להבדיל בין חיים לחיים התורה מספרת גם בפרשת השבוע הקרובה על יעקב אבינו שעבד שבע שנים תקופה קשה מאוד עבד אצל לבן והתורה אומרת והיו בעיניו כימים אחדים באהבתו אותה. והמפרשים שואלים הרי לכאורה היגיון הדברים הוא להפך כשאדם אוהב מאוד משהו או מישהו והוא מאוד מאוד מצפה לו אז המצב הוא הפוך, כל רגע קטן נדמה בעיניו כנצח, ניקח אפילו את הדוגמה הבנאלית של איזה ילד שיושב בשיעור ומחכה להפסקה, אז הדימוי הנכון זה לא שכל השיעור הארוך נדמה בעיניו כרגע קצר, להפך, כל רגע נדמה בעיניו כנצח, אז איך כל השבע השנים האלה באהבתו אותה הופכים והיו בעיניו כימים אחדים באהבתו אותה, מה ההסבר בזה? אז נאמרו בתשובה לשאלה הזאת כל מיני הסברים, אני לא רוצה להאריך, אבל אני חושב שבאמת ההסבר הפשוט והנכון הוא שאדם שיש לו למה הוא יכול לסבול ויכול לעבור כל איך ויעקב כשיש לו את הלמה אדם כשיש לו את התכלית שלשמה של הוא קם בבוקר אז הוא יכול לצלוח כל מכשול יעקב כל שבע השנים האלה כל המכשול הארוך והקשה הזה של שבע שנים אצל דמות שהיא האנטיתזה שלו לבן הארמי לעבוד שבע שנים אצלו זה איזשהו מכשול ארוך שקשה לתאר אותו אבל אצל יעקב מכיוון שיש לו את הלמה את אהבתו אותה אז כל המכשול הארוך הזה נדמה בעיניו כמכשול קטן כי ימים אחדים באהבתו אותה וזה ההסבר הלמה של אבא שבעזרתו הוא צלח כל איך הלמה שלו היה קודם כל הנתינה כמו שאבי הזכיר כאן היא זאת שהעבירה אותו כל אתגר וכל תקופה, אז זה למה במישור אחד. וזה כבר הרחיבו ודיברו, אבל אני בהקשר הספציפי הזה אני רוצה לדבר על תכלית אחרת, על אהבתו אותה, על אימא שהמסירות והאהבה אדירה שלה כלפיו היא באמת דבר שקשה לתאר במילים, ומאידך אהבה שלו והערכה אדירה שלו גם כלפיה וגם כלפי מכלול התכונות שלה, היא באמת, אלה הדברים שבאמת סייעו בידו לצלוח את כל, כל התקופות הקשות בחייו, ויהיו בעיניו כימים אחדים באהבתו אותה. אנחנו, המשפחה כולה, מתפללים שאת תעצומות הנפש שלך, אמא, יחד עם המורשת האדירה הזאת שהשאיר אבא, ימשיכו ללוות ולחזק אותנו בכל התקופות. תודה רבה שוב לכולכם על הערב הזה. תודה רבה.